גדוד העבודה, גדוד העבודה הגיעו בחבורות. ונוצר הוואי מיוחד בגדוד העבודה. הם היו מעריציו של יוסף טרומפלדור. לוז, הגורם המיוחד ביותר בגדוד העבודה, הייתה חבורה שהתרכזה בקרים, קראו להם קרימצ'קים. אם תיפול עלינו הרוח, נראה אותם שם. הם שם היו הכוח והגורם שהכריז על גדוד העבודה. החבורה הקרימצ'קית שארגנו אותו יוסף טרומפלדור, עוזרו, מעריצו, חברו, יהודה אלמוג. אתה רוצה קופילביץ'? לא, כבר לאלמוג. חברים, תל חי הוא מיתוס. תל חי ללא טרומפלדור הוא מיתוס שיש בו כישלון. הדמות היחידה שראויה לכבוד הגדול, להערצה הגדולה, הדמות היחידה בתוך כל הסיפור. אתם לא תצעקו עליי? לא. לא השומר. לא המוסדות של פועלי ציון. הדמות היחידה היה יוסף טרומפלדור. מעמידים אותו מעל לכל אדם שאני מכיר בתקופה החלוצית של ארץ ישראל. אישיות בקנה מידה שקשה לתאר. חודשיים לפני נפילתו של טרומפלדור, קצת יותר מחודשיים, הוא מגיע לארץ. הבחור בחור יסודי, לא עושה דברים חפיף, יסודי, מקים את הקבוצות של החלוץ ברוסיה. כשהוא מגיע לארץ, בא אליו ישראל שוחד ואומר לו, שמע, אני מבקש ממך, לך יש ניסיון, לך יש עיטור גבורה, יש לנו בעיה בגליל העליון. תיגש לגליל העליון, תלמד אותם את דרכי ההגנה העצמית. אמר לו יוסף טרומפלדור, הרי באתי להכין את הרקע, את הקרקע, לקבוצות של החלוץ. אמר לו, אין ברירה, אתה חייב לעשות את זה בשבילנו. בארכיון של בית השומר מצאתי את התיאור של היום הזה והרגע הזה שהוכרז גדוד העבודה. י"א אלול, חצי שנה לאחר נפילת טרומפלדור, הוא עד ליום היסוד הרשמי של הגדוד, הוחלט על טקס חגיגי שיטביע את רושמו על החברים החדשים. מי היו החברים החדשים? כמובן, אנשי העלייה השלישית. הטקס נערך בשעות הערב למרגלות ההר ליד חמי טבריה. כאן הייתה הבמה. על הבמה עומדים אחר כבוד שלושה אנשים. הרוח או הרוחות, או תקראו לזה מה שאתם רוצים, של האזכרה, שיש להם את הנגישות הגדולה ביותר לאירוע. האחד, בחור צעיר, פעלתן גדול, שנקרא יהודה קופילביץ', יהודה אלמוג עומד על הבמה. שמענו כבר, דיברתי איתה. עכשיו היא תגיד שהוא לא עמד זקוף. עמד זקוף! נרגש עד דמעות. באמצע עומד איש במידה מסוימת תימהוני, שהכניס אגב לגדוד העבודה את דרך הקבלה. איך מתקבלים לגדוד העבודה? איך מתקבלים? לוקחים עץ, מחזיקים מסמר, על העץ, פותחים את היד, מי שמצליח על ידי מכה להחדיר את המסמר לעץ, מתקבל. עומד באמצע, איך קראו לו? לנדובר. לנדובר. יצחק שדה עומד באמצע, מהצו מצד שמאל, ספק ביישני, ספק צנוע, אבל אנחנו מכירים את האיש. אין לו פה, אני מקווה, שום קרובים. קוראים לו ישראל שוחד.
ישראל שוחט נמצא בשעת הדמדומים שלו, אין כבר שומר, אין כבר עניינים, קרנו ירדה, הוא כבר לא המפקד, למרות שאחד המפקדים האמיתיים, המיתולוגי זה ישראל גלעדי, שמת 1918, כאן. לא עמד פה בשביל. לא היה, לא היה בן השלושה. איזה קול מגיע לה. לא, אני מצטער, תורתי, תקראו עוד פעם, תגידי לי אם טעיתי. לא, כי הנכדים שלו פה. לא חשוב לך. אביא עוד צד טוב עשר. הדליקו כאן מדורה עצומה, השמש ירדה לערור. אומרים שהיה אור נהדר ורומנטי כאן על המקום. כאן לא היה כל זה. למטה הגיעו בתהלוכה. הקרימצ'קים, 80 איש, צועדים, צועדים ומגיעים ומסתדרים בסך מתחת לבמת הכבוד. 40 חבר'ה מהשומר, רכובים על סוסים. אתם הייתם בשומר, אתם זוכרים את העוקפים המסולסלים, כן? אז עוקפים הערביים, חלק עם כפיות, עם העקד. עוד 40 מהם באים ומתייצבים כאן, כולם עומדים במין הדרת הוד גדולה ביותר, ואז יהודה קופילביץ' בא ומכריז על, קודם כל, הוא מתאר את טרומפלדור, מתאר את סגולותיו, והוא מכריז לזכרו של טרומפלדור, אנחנו נקים את גדוד העבודה והגנה בארץ ישראל. זה היה הטקס. הטקס קצר. אחרי שהטקס מסתיים, יוצאים כולם כדרכה של גדוד העבודה, וריקודים, ומחולות, למעשה, איך הם אומרים? עד אור הבוקר. כאן, במקום הזה, מכריזים על אחת האגודות, או על אחת הקבוצות הדרמטיות ביותר בארץ ישראל, גדוד העבודה. חשוב לי גם לציין שבאנשי גדוד העבודה, בין אנשי גדוד העבודה, היו חברי כפר גלעדי לאחר מכן, יוסקה מלמוד כמובן, חייגותה. כמובן, וחייגות. חברת תל חי. נכון, אמא של רותי. ציפורי. ואי אפשר שלא, חיים ציפורי, אי אפשר שלא להזכיר את משה נויפלד, שהיה החוצב של גדוד העבודה. בלעדיו אריה לא היה שואג. נתבקשתי לפני כמה זמן לחפש ספר שנקרא החלוצים. לא ידעתי מה טיבו, והתחלתי לחפש אותו בכל מיני ספריות אנטיקה, ובסופו של דבר גיליתי אותו בספרייתית, ספריית כפר גלעדי. חוברת קטנה, דקה דקיקה, נקראת החלוצים, מודפסת בשני צבעים כמו אלבום. כל שירי גדוד העבודה, אלה שאנחנו יודעים לשיר אותם ואלה שאנחנו לא יודעים לשיר אותם, עם איתורים יפהפיים במגזרות נייר, בצלליות, יוצא מן הכלל. אז אם יש מישהו שמתעניין קצת בשירים וקצת באמנות, יפנה לאפי. של כפר גלעדי, שיר שאבא שלנו, יוסקה מלמוד, כתב להקמת גדוד העבודה במקום הזה. הקשיבו חבריה ללחן נושן, המסחרר את ראשינו כיין. מתנגן על מיתר הימים והזמן, ומרתיח את ליבנו עדיין. נזכר בימים של טרפ וטרפה, את ישבנו על שפת הכנרת. מחנה אוהלים, בואכת טבריה, וסללנו לה כביש לתפארת. פתחנו התוואי במקוש ופטיש, בדם וביזע סללנו הכביש. חצבנו בסלע, צעקנו ברוד.
את נתיב החירות סולל כאן הגדוד. ובאותו יום תקענו יתד בשממה, אריח ראשון לחלום, ובלילה רקדנו עד כלות הנשימה לאורו של ירח כתום. הרעידו קולות השירה דמי הליל, וענו התנים בילל, עומד הגלבוע, תוהה ושואל, מה מליל? מה מליל? הקשיבו חבריה ללחן נושן, המסחרר את ראשינו כיין. מתנגן על מיתר הימים והזמן, ומרטיט את ליבנו עדיין. הגדרת גדוד העבודה, אין אני משרדניק וגם לא מורגני, וגם סדרן אינני וגם לא איש צבא. התדעו מי אני? חבר'ה, זה האידיאל. עובד אני במחצבה. אידיאל. עכשיו תראו את ההגדרה של גדוד העבודה. עגלה מסרכת מלאה בעלי חלומות. עגלת... עגלת גדוד העבודה. העגלון הוא אחדות העבודה. מפנים נרתמו חלוץ ושומר. אתם רואים? הם השושבינים שלהם, ולזה ייקרא גדוד העבודה. גדוד העבודה כחבורה, כחבורה שהלכה יחדיו, מנו במשך 9, אולי 10 שנים של קיום הגדוד, מ-1920, אולי עד 1930, קרוב ל-3,000 איש. גדוד העבודה, האלפים שהגיעו לארץ, היו מוקסמים משתי ידיעות. וזה גם גרם לעלייה המונית לארץ. שני אידיאלים שאפיינו את גדוד העבודה. האחד... לא, זה לא אידיאל עבודה. אני חושב שאת מיושנת. שני אידיאלים. חובקי עולם. אחד, הצהרת בלפור. הצהרת בלפור. הנה, עתיד. חלום חדש שעומד להתגשם. מדינה יהודית. הצהרת בלפור. מה האידיאל השני? אני כבר אומר לכם. האידיאל השני... ההשפעה שלו על מדינת ישראל שבדרך, על העלייה השנייה, על העלייה השלישית, על השומר הצעיר, על החברה בארץ ישראל. ההשפעה שאתה יכול לומר שהיא מורכבת משני דגמים. אחד, הדגם המעורר והמעודד, והדבר השני שהוא דומיננטי יותר, הדגם ההרסני. וזהי המהפכה הבולשביקית הקומוניסטית, השפעתה על החברה בארץ ישראל. ואני מוכרח לומר לכם, כאיש שעוסק בהיסטוריה, לא הייתה השפעה גדולה יותר על החברה הישראלית כמו ההשפעה הקומוניסטית של ברית המועצות. בכל אופן, אלה שני הדברים שאפיינו, שנתנו את הדלק לגדוד העבודה. לי קוראים אורי ספקטור. אני את כל הסיפור של אבא בגדוד לא ידעתי, ואני מניח שהרבה מכם לא יודעים את ההיסטוריה של ההורים שלכם, כמו שאני לא ידעתי, כי החבר'ה היו שתקנים גדולים. ולא דיברו הרבה, ולא, אלא לפחות כתבו מפעם לפעם. עכשיו, עלה בגורלי ובמזלי למצוא מזוודות ישנות, לפני כ5 שנים, ומצאתי המון חומר מכתבי של אבא אליו וממנו, ואז פחות או יותר אני יודע. עכשיו, בקשר לגדוד העבודה, אפילו לא ידעתי שהוא היה חבר בגדוד העבודה. עכשיו, בגדוד העבודה הייתה קבוצה לא קטנה של חברי השומר שנכנסו לגדוד. ביוזמתו של ישראל שוחט ואשתו מניה הקימו גוף מחתרתי בתוך גדוד העבודה שנקרא הקיבוץ החשאי, וזה השם הידוע, שהתקיים עד הסוף, עד 26. והיו בו בגדוד, בקיבוץ החשאי היו כ-30-40 חברי השומר, ועוד כ-15 חבר'ה שהיו מהמושבות או מצטרפים.
או מהגדוד עצמו. מה הוא רצה הקיבוץ החשאי? שכל ענייני הביטחון של המדינה שתקום תהיינה מודבעות וקשורות באנשי השומר. מתכוון בכוונה שלמה לתת את כל הנשק ואת כל הידע ואת כל מה שצריך, אבל כשראו שהאנשים האלה לא עושים שום דבר ולא מבינים את הצורך בהגנה והצורך ברכישת נשק ובאימונים וכל זה, רק אז נוצר הקיבוץ החשאי שגם שלח אנשים ללמוד תעופה וכו'. הוא היה ספקת נשק וקניית נשק בחוץ לארץ והבאתו וכל מה שקשור בדברים, הדרכה צבאית, בתי ספר צבאיים, עסק רציני מאוד, אבל הגרעין של כל הסיפור היה שכל ענייני הביטחון השוטפים יהיו בידי המחתרת הזאת כביכול, ולא בידי המצטרפים החדשים שהיו אליהו גולום וניבל קצנלסון ויצחק שדה, אנשים שהצטרפו יותר מאוחר אפילו לשומר. בשנות ה-20 נכנסו לשומר אנשים שאף פעם לא היו שומרים. מה שהבקשה שלי אליכם, במידה ויש לכם בבית, ואתם תמצאו את זה אם תחפשו, מכתבים ישנים ומקורות שההורים כתבו, או הסבא, כתבו על הדברים, הם כתבו, וכן שלחו או לא שלחו, תנסו למצוא את זה ותנסו, כמו שאני מצאתי, וזה אוצר בלום. אני רוצה לקרוא לכם משהו מעניין אם אתם מכירים את זה. שאלתי את הבת של צבי נדב, אמרה לה, אני לא יודעת על זה. אתם לא תאמינו, אם היה מתקבל, הייתה מתקבלת ההצעה של צבי נדב, אנחנו הגברים נגיד, היינו במקומות אחרים לחלוטין. צבי נדב מציע את ההצעה הבאה, לחברי השומר ולחברים בכלל. לא קל היה להתקשר ולבחור חברה. החברה חייבת להיות מסורה לרעיון, אמיצת לב ופועלת טובה. אחרת, חיי המשפחה נהפכים לגיהינום. לא היו. למה לנו בחורות עסקניות? אלה עם הפסיכולוגיה והפילוסופיה שלהן, שאינן נותנות לנו לחיות חיים אנושיים ופשוטים. שימו לב להצעה. המסקנה המוכרחת מהדברים האלה, המסקנה של צבי נדב, אינני מבין למה זה לא נתקבל. הווה וניקח לכל אחד מאיתנו 4 בדואיות. שנייה. בכל אחת מהן יקל למצוא מעלה אחת מאשר 4 מעלות בבחורה אחת. הבדואיות בחורות יפות ובריאות. אומר צבי נדב, הבדואיות תקריב לנו את הסוסה, תגיש את הרובה, מבלי לשאול אנה דרכך ומתי תחזור. רגילה היא לאקלים הארץ ולעבודת הבית והשדה. היא אינה להוטה אחר קריאת ספרים, ומוחה אינו מבולבל בתיאוריות. נוסף על כן, כל בדואית תלד לנו 4 בנים, והבנות שתלדנה אינן באות בחשבון. ובמשך דור אחד יקום שבט גדול וחזק, שבט השומר. צבי נדב. עין חרוד עולה בספטמבר 1921, שתי קבוצות, אחת ממגדל ואחת מרס אלעין. 30 ו-40 איש, 70 בחורים צעירים בני 17 עד 22, עולים לעין חרוד. גדוד העבודה מקים את היישוב הראשון. 3 חודשים לאחר מכן, הקבוצה ממגדל, עוד קבוצה אחת, 30 איש, עולים ומקימים את תל יוסף. 3 חודשים לאחר מכן, ב-1923, אם תזכרו את התאריכים, אם זה חשוב, חל הפילוג הראשון. בכלל,
תנועת העבודה היא סיפור עצום של פילוגים וייחודים ופילוגים וייחודים, למרות שהיא תמיד נקראת התנועה המיוחדת, איחוד הקבוצות והקיבוצים, איחוד, מפלגת פועלי ארץ ישראל, או הכל מאוחד אבל הכל מפולג. 1923 פילוג בין תל יוסף, לבין עין חרוד. על מה הם מתפלגים? על מה צריך להיות פילוג רק בתחילת הדרך של גדוד העבודה, החיילים, האנשים הצעירים האלה? קצת על תקדים, למרות ש... אני לא יודע אם אתם יודעים. אתם יודעים שהסטלין או ברית המועצות שתלו גם בגדוד העבודה עשרות אנשים, אם לא יותר, וישנו מחקר שאומר שהם שקלו בתוך השומר הצעיר קרוב לשליש מחברי השומר הצעיר היו קומוניסטים יהודים, עד כדי כך שהמנדט הבריטי היה צריך להתמודד עם העניין הנורא הזה. פילוג, על מה? בעין חרוד ישנה דמות מקסימה, שוב, מצטער שאני אומר את זה, אבל זה הסיפור, טרגי, כל כך טרגי, איש מקורי כל כך, מיוחד כל כך, צנוע כל כך, שנקרא שלמה לבקוביץ', נביא, רב פעלים, שלמה לבקוביץ' מפלונסק, מעירו של בן גוריון, תזכרו את זה, יש לזה משמעות, פוליטיקה, מעירו של בן גוריון, האיש הזה מגיע למסקנה שהרעיון של גדוד העבודה, הוא גם, אמנם הוא איש העלייה השנייה, אבל הוא איש גדוד העבודה, חי בעין חרוד. הרעיון הזה של גדוד העבודה להמשיך ולחצוב ולבנות ולייבש ביצות בכל מקום ומקום, חלוקת כסף קומונלית, שותפות ושוויון, אין לזה היום תפקיד ממשי בגאולת הארץ. מה אומר לבקוביץ'? הקיבוץ הגדול, הקיבוץ המאוחד, הקיבוץ הגדול ידאג לכל צרכיו של האדם שיושב שם, חלוקת הכסף לא תהיה שוויונית, בקיבוץ הגדול צריך שיהיה ממש תמיכת כסף ממשית, אין צורך לחלק את הכספים בצורה שוויונית, אנחנו רוצים לפרוש אם הרעיון ימשיך. על זה היה הוויכוח. והוא הלך לאורך כל הדרך, טבנקין המנהיג השני תמך בו תמיכה מוחלטת. וב-1923 חל הפילוג. הרוב לאן הולכים? יש חילופי אוכלוסין. מעין חרוד לתל יוסף. הרוב לאן הולכים? לעין חרוד או לתל יוסף? הרוב עוזבים את עין חרוד ומגיעים לתל יוסף. 225 איש חיים כאן, 120-130 נשארים בעין חרוד. מה שאתם רואים כאן, את כל הבריכות לנגד עיניכם, קצת דמיון, לא הרבה, אלה הם הביצות הממאירות שהיו כאן בעמק ישראל. בראש החבורה שהגיעה לשם היה איש שאתם מכירים אותו, מעניין אם יש לו פה קרובים. האיש הזה גם כן הופיע בכל מקום על סוסתו, דובר ערבית שוטפת, ונקרא צבי ניסנוב. נדמה לי שהוא היה קפקזי. יחזקאל ניסנוב היה בהתחלה, אחרי העגלות היה שטורמן רוכב על סוסו שבא מתל עדס, והיה שמוליק הפטר מתל עדס שאחר כך היה ממקימי תל יוסף, והיה עוד אדם שאתם אולי מכירים שנקרא לויט. לויט, שהוא היה מהשומר ואחר כך מגדוד העבודה, הם ליוו אותם לכאן, גם הן וכאן, כאן הם הקימו את האוהלים. לאלקין, אשתו נסיה הרשמית
נולדו להם שני בנים, אורי ויואל. ב-1927 הוא מחליט שאין, אמרתי כבר את זה, אין סיכוי יותר להגשים את הקומונה בארץ ישראל הציונית, מפני שהיא מנוהלת עדי אימפריאליזם. הוא לוקח את אשתו, 80 אנשים מגדוד העבודה, מטובי גדוד העבודה, והם אומרים שהם הולכים להקים קיבוץ בקרים. ולקיבוץ הזה אנחנו נקרא, לא נתנו לו לקרוא שם בעברית, מפני שכבר אז העברית הייתה אסורה בברית המועצות, ואז הוא נאלץ לקרוא למקום בשם בשפה האספרנטו, ויה נובה, דרך חדשה, ויה נובה. 1937, הוא מוגלה לסיביר, ומאז נעלמו עקבותיו. הבן אורי נופל, אורי בן תל יוסף, נופל במלחמת העולם השנייה בקרבות סטלינגרד. הבן השני והשלישי נעלמים מהאופק, עד היום אין לנו שום קשר אליהם, לא יודעים מי הם, לא יודעים איפה הם. והדבר האחרון, הטרגדיה של ויה נובה, 1943, הנאצים כובשים את קרים. לפני זה המשטר הסובייטי הופך את הקיבוץ הזה לקולחוז. אני הרי שולט ברוסית שליטה מוחלטת, קוראים לזה דרוז'אנוב נרודניה. קולחוז זה דבר אחר, תזכרו את זה, זה לא קיבוץ. לכל אחד יש את הבית שלו, לכל אחד יש את החלקה שלו, זה דבר אחר. את הגברים לוקחים, חלקם הגדול של הגברים נעלמים. כשהנאצים נכנסים, האנשים הרוסים, הפרבוסלבים שבאים ויושבים שם במקום, מלשינים לנאצים שיש כאן ילדים ונשים יהודיות, והנאצים עושים את המעשה האחרון המרטיט מהם אותו. לוקחים את כל הנשים, לוקחים את כל הילדים. היה שם, בלב היישוב הזה, הקולחוז הזה שהפך, הייתה שם באר עתיקה, את כולם זרקו לתוך הבאר, זרקו אותם. סוף של ויה נובה, סוף הסיפור של תל יוסף. זה הסיפור. אמרתי לכם לא ללכת שבי אחרי התיאוריה הקומוניסטית, הבולשביסטית, הסוציאליסטית. אבא שלי שבא לארץ שנת 20, וקצת לפניו בא גם דוד שלו, אח של אבא שלו, וגם כן נצטרף כאן לגדוד העבודה, והתחתן כאן, ונולדו שני ילדים פה בתל יוסף. אחד היה שמו יפתח, והשני אני לא זוכר. עכשיו אשתו עם שני הילדים התקשרה עם בחור אחד מהגדוד, והוא היה מהחבר'ה של אלקין, והם ירדו לרוסיה. הם ירדו לרוסיה עם שני הילדים, עם בחור הזה השני. ונעלמו עקבותיה. ונעלמו, פחות או יותר, היו קצת שנים שקיבלנו קשר איתה, ואחר כך זה נעלם. ובתחילת שנות ה-90, בן אחד בא לארץ עם המשפחה. מדהים. והוא גר בקריית שמונה. טופנסיונר, הוא גר בקריית שמונה. אמרתי לכם שאין בית שלא שילם מחיר בארץ הזאת, בארץ הקשה הזאת, המיוסרת הזאת. איש בן של גדוד העבודה, דוד יזהר, הנה עוד סיפור. דוד יזהר, בן תל יוסף, שהיה מסגר. הבן שלו נפל במלחמת ששת הימים, האיש כאן בנה לזכר גדוד העבודה את האוהל, מסמל את המחנה של גדוד העבודה, ועל האוהל הוא עשה את הסימן של טנק, איך קוראים? השרשרות של הטנק, כשבנו נפל כחייל
בא שריון, ראו איך שהדברים תלויים אחד בשני. הנה הבן מנציח את בנו ומנציח את הוריו בגדוד העבודה. אז פה אני מוצא סיפור שכותב יעקב אברמסון על הקונספירציה בעניינים של כלי נשק. בראשית 1925, ועדיין תל יוסף פה, בעגלה עם תחתית כפולה ובאה כעשרה רובים, יצאנו לדרך. הגיעו לתל יוסף, למחנה אוהלים שעמד פה, ופתאום מישהו מתרומם מאחורי אחד הסלעים. אל דאגה, זה משלנו, מיהרו להרגיע אותי, ומישהו רוכב למולנו, מזהיר אותי משה לויט שהספיק כבר לשלוף את אקדחו. מה נבהלתם? גם זה משלנו, מחייך החבר שנלווה אלינו. כשהגענו לאוהל שמענו הלמות מקוש, ושני חברים מיוזעים הגיחו מתוכו. ומי היו השניים? יוסקה מלמוד וידידו בנפש אברהם אלדובנוב. אז אתם רואים, בגללכם אנחנו מוצאים את הנשמה כאן כל הלילה. בקיצור, הסיפור הוא שהם היו צריכים לחפור את הסליק בתוך אחד האוהלים, שבה גר אבא עם עוד שני חברים, וביקשו ממנו לבקש את שני החברים שלא יהיו באותו לילה באוהל. עכשיו, מה הוא צריך להגיד להם וכולי, איך הוא ייפטר מהם? בסופו של דבר הוא הסביר להם שהוא הזמין איזה בחורה לאוהל, והם יצאו, והגיעה העגלה, והם מתחילים להטמין את הנשק, ומתחילים להסתובב מסביב כל יודעי הדבר, ואז מתברר ששני החברים שלו לאוהל שותפים לכל הסוד, הוא רק לא ידע. ומה שהוא מספר פה, הוא אומר, לא הבאתי את זה כאנקדוטה, אלא כעדות לקונספירציה שכל כך שמרנו עליה, איך שאף אחד לא ידע. אז כולם היו שותפים לסוד, אלה שהיו נוגעים לדבר, אבל הם לא ידעו אחד מהשני. אז זה הסיפור. הסיפור הזה מסמל, מה שאני אומר לכם, על הקטע של הקשר הבלתי יאומן בין החברים שחיו פה, מבחינת החברותה, הביחד, הרצון לעזור אחד לשני בכל מחיר. אברהם אלדובנוב מאיזושהי סיבה נפגע קצת במה שקרה פה, והוא החליט שהוא פורש מתל יוסף ועבר למושב תל עדשים. את אבא זה הוציא מהכלים, והוא החליט שהוא נוסע להחזיר אותו בחזרה, איך חברו הטוב עוזב. ולא היה לו אגורה בכיס. רכבת העמק עברה פה לא רחוק, וזה הכלי רכב היחידי שאפשר היה בעזרתו להגיע לתל עדשים. אבא תופס את הגזבר בערב, את גזבר תל יוסף, שקראו לו ארבר, ואומר לו, תשמע, אני חייב כמה גרושים, אני מחר חייב לנסוע ברכבת לאברהם אלדובנוב בתל יוסף. בתל עדשים. ארבר הכניס את היד לכיס, והוציא את הכמה גרושים, ונתן לו שיהיה לאבא מקום, אפשרות לנסוע ברכבת. הגיע הבוקר, אבא עולה על הקרון ונוסע. יושב על יד החלון, ורואה דרך החלון את ארבר הולך לאורך המסילה. כמעט. הגיע, עשה מה שעשה, חזר הביתה בערב, פוגש את ארבר בערב בחדר אוכל, ושואל אותו, ארבר, לאן הלכת? הוא אומר, תשמע, אני הייתי מוכרח להגיע לאפולה, אבל זה הכסף האחרון שהיה לי. אתה ביקשת, נתתי לך, אז הלכתי ברגל. ככה זה עבד. וכאן מגיע שלושה חודשים אחרי היסוד, אתם זוכרים מתי? 1921 ספטמבר. מגיע משורר, צעיר, עם אישה צעירה, למשורר קוראים? שלונסקי, אשתו קוראים לה לוסיה, יש לה את כל המעלות, יפה, מיוחדת, אבל יש לה דבר אחד שהוא שטופה ומכורה לטיפה המרה. עכשיו כאן שנה, שלונסקי עם הרעייתו, איש גדוד העבודה, אחרי שנה הוא עובר לתל אביב. כאן הוא מחבר את השירים המפורסמים שאתם שרתם אותם. איפה רינה? לא אל שחר הרד ברובה חי ואורז יש בסינה אלת הנידחת ובארתנו יש חמסין וכל מיני תדחת היפה גדור יכפה
יש לי בת, אין לי בת, מרי נפקא מינה. לא אורחת גמלים. לא אורחת גמלים, ירדה לי אפרוע. לא דרשת יהיה מול כוכב. זה הרים הרים שבגלבוע. כל הזמן אורי לועט באוזני כבדת השמיעה. מיקי, מה עם לוקאצ'ר? מה עם לוקה? לפני שאורי יספר לנו בקצרה על לוקה, על לוקה, אני אגיד לכם מי זה לוקה. תימהוני, יפה תואר, גבוה. לוקה הוא לא היה תימהוני. הוא היה אישיות כריזמטית. הוא היה אישיות עם ערכים. ישראל שוחט לוקח אותו ושולח אותם לגרמניה ללמוד לחימה. סחרו לו גנרל גרמני אחד שהוא אימן אותם בשיטות לחימה פרטיזניות. הוא, הגרמני הזה, היה קומוניסט, ולכן הוא שכנע תוך כדי השנתיים שהם היו שם, הוא שכנע לאט לאט את לוקה, ולוקה הפך להיות קומוניסט. העניין של לוקה, הוא היה אדם ישר ואמין. כשהוא בא חזרה לארץ, הוא בא לחבר'ה מהשומר ואמר להם, וישראל שוחט בראש, ולחבר'ה, הקבוצה הזאת של ישראל והחבר'ה מכפר גלעדי, ואמר להם, אני עכשיו הפכתי להיות קומוניסט, אל תסמכו עליי יותר, נטרלו אותי, ועד כאן. 1921, המון, המון מתלהם, מתנפל על בית העולים ברחוב יפת ביפו, רחוב ראשי. מתנפל על בית העולים, אלה הם עולים חדשים שמגיעים לארץ, והתנועה הציונית מארגנת שם איזשהו מקום לקליטה ראשונה. והם מתנפלים על הבית. עם כל ההתגוננות והדלתות הם עוקרים את הכל ורוצחים שם 14 עולים חדשים ופוצעים אחרים. וההמון המתלהם הזה זורם לכיוון אבו כביר, ואתם יודעים אם זה אבו כביר, בפרדס באבו כביר, רוצח שם את האישיות הידועה, את מי? ברנר. איזה אמר ארלוזורוב? ארלוזורוב נרצח במקומות אחרים. שפת הים. את ברנר. ואז לוקאצ'ר מחליט לעשות את המעשה. היה הרפתקן גדול מאוד. מחליט לעשות את המעשה. מגיע ליפו. מברר ומסתבר שהאיש שהסית גם את ההמונים ולא מנע את ההתקפה על בית העולים ברחוב יפת היה קצין ערבי בריטי בשם תופיק ביי. כשמניה שוחט שולחת את לוקה לרצוח את תופיק ביי, היא שולחת לו שני מאבטחים שילכו מאחוריו, ואם הוא יסתבך שינסו לעזור לו להינצל. אחד מהם היה אבי, סיפר לי איך לוקה הולך ברחוב ביפו, צועק לתופיק ביי בשמו, בתוך המון ערבי, הוא מסובב את הראש, ובתוך ההמון הזה הוא שולח בו שניים שלושה כדורים, והופ, נעלם, ואיש לא ראה ולא מצא. אחר כך אולי גילו שזה היה הוא. אבל באותה שנייה, אבא והמאבטח השני שלחו כמה מטרים מאחוריו, הסתובבו וחזרו בחזרה, אבל הם אומרים, האיש הזה היה אמיץ, כפי הנראה, בצורה בלתי רגילה, בתוך המון ערבי, הוא פשוט שלף אקדח, והרג את הקצין הערבי. עכשיו, לפני שהוא נסע לרוסיה, הוא לקח ממשה אליוביץ' את אשתו, את מה שמה? ריבה מישל. את ריבה. דן, היה לו למשה בן, דן אליוביץ', הוא נשאר. לוקה לקח את אשתו, ויחד איתה הוא ירד לרוסיה. ריבה נשארה בחיים במוסקבה. ולוקה
במלחמת העולם השנייה אומרים שהוציאו אותו מבית סוהר, היה אסור, הוציאו אותו מבית סוהר, הוא הגיע לדרגת תת גנרל אפילו, ונהרג בקרבות בסטלינגרד. ריבה חייתה במוסקבה, דניאל יוביץ' הבן היה סמל בצבא הבריטי, שהשתחרר מהצבא הבריטי ואפשר היה להתחיל להיכנס לרוסיה, הוא נסע למוסקבה, מצא את הכתובת של ריבה, בא אליה הביתה, דפק בדלת, בלי להודיע לה, דפק בדלת, היא פתחה את הדלת, היא זיהתה אותו. הוא אמר לה, גם אני דן מכל זה, ריבה אמרה לו, אני מבקשת ממך, יותר אל תבוא הנה. דן הסתובב, הבין אותה, כאב לו, וחזר הביתה. כשנפתחו השערים של רוסיה, דן נסע לשם ונפגש איתה, ואז סידר לה והביא אותה לארץ, והייתה בכפר גלעדי, ביקרה את אמא שלי, היא דיברה עברית נהדר, אני זוכר אותה. היא באה ואחר כך היא חייתה אצל דן עד יומה האחרון בטבעון. כאן כתב מוישל'ה דבנקין, יש שדה קברות במדרון לבבינו. זה שדה הקברות הזה, בית קברות מהפכני. למה הוא מהפכני? אין שום סממנים יהודים. אין פה נקבר, ואין תנצבה, ואין שום סממנים יהודי. זאת אומרת 35 ילדים, 40 בחורים צעירים, שהגיל הממוצע שלהם זה בני 20-22, לאחר מכן עוד כמה קברים שאני אעמוד עליהם כשנעשה את הסיבוב. כאן אנחנו רואים את סיבי החברים. בואו ותראו עכשיו כמה דברים שמאוד. זה יהודה שוסטר, אתם רואים? הקבר פתאום עומד בצורה הפוכה. אתם רואים? כולם עם הפנים לשם, זה קבר שונה, אתם רואים? יהודה שוסטר, בן כמה? 21. איך היהודי, איך איש תנועת גדוד העבודה הזה נהרג? הוא לא מגיע לחדר האוכל ביום שישי, כולם רווקים. איפה האיש שביום שבת הם לא רואים אותו? הם מגיעים למחצבה ורואים אותו קבור מתחת. למה פולט במחצבה? היה איש שלא היה לו כוחות גדולים, אבל רצה להוכיח את עצמו, את ההתמדה שלו, והנה סופו של האיש. נחמה אברונים, אתם רואים את גליליה אברמסון, ואתם רואים כאן את אהרון רוזין. רוזין אהרון. מה הסיפור? מה המרחק? אלה הם הקברים השניים. זה נחמקה היפה המיוחדת בת 23 בן 24. נחמה יושבת כאן והיא נשואה לשומר אברמסון. אהבה גדולה, נולדת להם ילדה, לילדה שלהם קוראים גליליה אברמסון. אבל הוא היה צמוד לעדר שלו, והיה יוצא למרחקים גדולים, ולא היה שב לעתים, באמת רק לעתים רחוקות, היה מגיע למחנה האוהלים כאן. בתוך עין חרוד, בחבורה הזאת, היה בחור בן 24, מלא קסם, רקדן נפלא, שר ומנגן במפוחית, וקראו לו רוזין אהרון. היא התאהבה בו, נחמה אברונים, התאהבה בו והרתה לו. ככל שההיריון התקדם, היא שלחה לבעלה שאהבה אותו, שיחזור הביתה אליה ואל הילדה, הוא לא שאל את תחנוניה, וככל שההיריון התקדם, בבוקר אחד, לקחה אקדח, נכנסה לאוהל, רצחה את רוזין אהרון, רצחה את עצמה, ואלה הם שני הזוג שהתאבד, רצח והתאבדות.
הילדה גליליה אברמסון. הסבא וסבתא שלה בתל אביב לקחו אותה, גידלו אותה ואימצו אותה. האישה כנראה שהטראומה, הילדה, כנראה שהייתה כל כך קשה ומעולם לא התחתנה, למרות שהייתה אישה מאוד מאוד ייצוגית, מעולם לא התחתנה. בשנות ה-90 היא נפטרה ממחלה קשה ונקברה בחיפה. אבל היא השאירה צוואה. כתבה שהיא רוצה להיקבר בבית הקברות של עין חרוד ליד אימא. אימא שמעולם לא הייתה לה. בגיל 6 היא כתבה הילדה, לרגלי הר גלבוע, הרחק מן העיר, שם כרם נטוע, שם אימא שוכבת בלט, שם שקט, שם הס, עליה שכבת אפר, ועליה גל אבנים. גליליה אברמסון. בשנת 83 או משהו כזה, הייתי עם כיתה של בת שלי חדווה בסמינר י"ב, ונשלחתי להביא להם מרצה מעין חרוד, יהודי בשם יאיר בן ארי. אני מגיע לביתו, הוא שואל אותי, באת לקחת אותי, כן? ואז הוא שואל אותי מאיפה אני. אז אני אומר לו שאני מכפר גלעדי. בן של מי אתה? אתה מכיר את כולם בכפר גלעדי? שואלתי, מה אכפת לך להגיד לי? אני אומר לו שאבא שלי קוראים לו יוסקי מלמוד, אז הוא אומר, אתה רואה, טוב ששאלתי. ואז הוא מספר לי סיפור, שהבת שלו שרצתה לעשות עבודת גמר בכיתה י"ב, ביקשה אישור לעשות את העבודה על בית הקברות כאן. והתחילה לתעד את השמות ולברר מי הם היו וכו' וכו' וכו', והגיע לשני הקברים האלה, לנחמה ואהרון, ואף אחד לא זכר להגיד לה בתל יוסף ועין חרוד מי היו האנשים האלה. לא יכול להיות. תקשיב טוב. ואז היא בסופו של דבר, אחד מוותיקי תל יוסף נזכר ואמר, תשמעי, לאהרונצ'יק רוזין היה חבר טוב, שהוא היה חבר כפר גלעדי, קראו לו יוסקי מלמוד, תכתבי לו מכתב, אני בכלל לא יודע אם עוד בחיים, אבל תשאלי אותו. וזה מספר לי יאיר בן ארי, שהבת שלו מקבלת את המכתב מאבא, והוא מספר לה את כל הסיפור ששמעתם עכשיו ממיקי. על כל הטרגדיה שהיא בסופו של דבר רצחה אותו והתאבדה, והיא הוציאה אז את העבודה הזאת בהנחיותו של מוקי צור, והמכתב שאבא כותב לה בתוך העבודה מופיע מספח. אפילו לא מודפס, אלא בכתב ידו כפי שהוא כתב לה אותו. אריה בן שלמה אנדרמן. מי האיש? כתוב, נולד בגליציה, עלה לארץ, נרצח במיטב שנותיו. מי רצח אותו? למה? אתם זוכרים שאמרתי לכם בית חולים העמק? הוא השתלם ברפואה. והיה רופא? מתחיל. רופא בבית חולים העמק. פה, למטה. ויום אחד, איש השומר, אתם רואים, גם בשומר היו, שנקרא בכינוי שלו ינקלה גזלן. ינקלה גזלן התחתן עם בחורה צעירה כאן מגדוד העבודה, הם חיו כאן, וכנראה שאותה בחורה סרחה את דרכיה והלכה עם אריה בן שלמה אנדרמן. כנראה פעם אחת. היא הייתה אחות בבית חולים העמק. ויחד איתו. במסגרת העבודה. מסגרת העבודה אומרת, רחל, במסגרת העבודה. שתי בנות מיאנקלה גזלן. מסגרת העבודה. קיימו קשר רומנטי, וכאיש השומר יענקלה גזלן, בא לבית החולים, צריף קטן, בית חולים, קרא לו החוצה פה, לכאן, ליד השירותים, ירה בו ורצח אותו, שילם את המחיר. אריה בן שלמה אנדרמן. ינקלה גזלן לבקוביץ' אמר לו, לוי, שאנחנו הולכים עכשיו אליו, אמר לו, אתה יותר לא מגיע לעין חרוד, אנחנו לא רוצים אותך, אתה עשית מעשה שלא יעשה,
אין לנו שום קשר איתך למרות הניסיונות שלו שוב לחזור ולדבר. הוא הוחרם ויותר הוא לא הגיע כאן לעין חרוד. הוא גורש. ושתי הבנות שלו שילמו את המחיר הכבד הזה. רחל ושלמה לביא. אני לא מכיר הרבה איובים כאלה. איוב האיש. איוב. האיש הגיע מפלונסק. מי הגיע מפלונסק? בן גוריון שלנו. הגיע מפלונסק. הגיע לעין חרוד. היה ממנהיגי עין חרוד. והתאהב. ורעייתו רחל. אהבה גדולה מאוד. והתחתן איתה. נולדו לה בצעירותה שלושה בנים. שני בנים ובת. לבן הראשון קראו ירובעל, לבן השני הוא נקרא הלל, לבת השלישית, אם אינני טועה, אולי בארי, תקן אותי, נדמה לי יהודית. איך? אילנה. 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 אלה היו שלושת בנותיו, בניו של לוי. ולוי זה שחל את אשתו. בגיל כל כך צעיר, היא הייתה בת 31, כנראה שפעת קשה, והיא נפטרה. מאז הוא לא נשא אישה. חי באלמנותו, גידל את שלושת ילדיו, וראה בהם את ממשיכי הדרך. למה אני אומר איוב? עם כל הטרגדיה שלו, האיש הזה היה מנהיג. מנהיג סולל דרך. האיש הזה הקים את הקיבוץ המאוחד. האיש הזה הקים את עין חרוד. האיש הזה המציא את הקבוצה הגדולה. והאיש הזה שחל את שני בניו. את ירובעל ואת הלל. ירובעל נהרג. כאן למרגלות הגלבוע. במקום הזה במערב של הערבים. הם ערבו לערבים, הערבים הם התגלו. וירובעל נהרג. ללוויה הגיע אחיו הלל מקרבות הדרום במלחמת השחרור. הוא חזר לקרבות אחרי הלוויה, אחרי שלושה חודשים. קרבות כפר דרום. כפר דרום נפל הלל. והאבא החליט ששני הבנים יקברו בבית הקברות של עין חרוד, עוד לפני הפילוג. הם שם קבורים. לזה אני קורא איוב. איוב מעין כמותו שלמה. שלמה לוי למעשה עמד לעזוב את עין חרוד בגלל הפילוג שהיה ב-51. זה היה פילוג אולי רביעי בחייו. היה אחד בתוך גדוד העבודה. היה אחד מתל יוסף. אחרי זה היה פילוג עם כפר ויטקין, שיאבט וכן הלאה. הוא היה מלווה בהרבה פילוגים. הוא גם היה אחד המעורבים העיקריים בפילוג של 51. היה לזה מחיר אישי לא קטן, משבר, והוא כמעט עזב את הקיבוץ, ופה נכנס בן גוריון לתמונה. הוא ובן גוריון היו ידידים טובים, בא מאותו עיר כמו שנקרא, הפרש גילאים ביניהם של שנתיים, זה לא הפריע להם לקיים יחסי אמון, ושלמה לוי, דוד בן גוריון הודע לו ששלמה לוי עומד לעזוב את עין חרוד. הוא ביקר בעין חרוד, הוא בא לעין חרוד, לשכנע את לוי שלא יהיה כדבר הזה, שהוא לא יעזוב את הקיבוץ. זה שלמה לוי. זה השנים, למה? כי לאבא יש... כתב שאול! זה השם הנכון! אורנה. אורנה גדולה מצליל בשנתיים. מצליל עכשיו 73. 73. כן, 8 שנים לפניי. אני רוצה להגיד משהו... לכולם, חזק. משהו שקשור לנו. אמא שלי ואבא היו בתל יוסף. אמא הייתה חברת גדוד העבודה. הם ישבו פה בשנים שראינו פה, הייתה להם בת שקראו לה צלילה, שעל שמה נקרא צליל. מצאנו פה עכשיו קבר שכתוב עליו צלילה, שנת תרפת. אנחנו, בשבילנו צלילה הייתה תמונה על הקיר בבית של ההורים. אף פעם לא ידענו איפה היא קבורה. ועכשיו מצאתם את זה? ולפי השנה זה מתאים שזה הקבר שלה. היא מתה בגיל 6 מדלקת קרום המוח, מהילדים שנפטרו מהמחלות. ויש ציון? זהו, כתוב רק צלילה בלי שם משפחה. יש את הקברים אבל, לא ציינו. אבל כתוב צלילה, שנת תרפת, שזה 29. האחות הבאה שלנו נולדה ב-30 ו...
אחת או שתיים, כך שזה הגיוני שזה היא. מדהים. ואנחנו חושבים שזה הקבר שלה. אז גיליתם. מדהים. שוב, שוב, אין באדמה, תשאר את ירוקה.